מה יהיה איתך? הוא כל הזמן נתקע בזה כשהוא בא משם. תלך לקח אחורה. יאללה, עוד הפעם. תשקו אותי בדרך אחורה. פעם אחת נעשה כמו שצריך, רק אחד. אקשן! יאללה, בואי עוד פעם. טייק ראשון. שטוף, טייק ראשון. כן? סע. יאללה, אקשן. אקשן תגיד. יאללה, אקשן. סע. עוד פעם, עוד טייק. הטייק היה מושלם חוץ מזה שאתה אידיוט. זהו, ככה. מי שאתה עושה צל? זהו, ככה אתה רואה. אתה רואה, עושה את זה ככה. רולינג, שקט! רולינג, יאללה. שקט, אני אגיד לה מתי. 10, 9, 8, יאללה, תתחיל ללכת חמודה. 7, 6, 5, 4, 3. אקשן. תום כאן. כאן. עוד פעם, אל תסתכלי ככה כמו שאת בזה, אלא את באה, מסתכלת עליו. את יודעת מה הוא עושה, בסדר? באקשן תבואי, תרדי 3 מדרגות וקדימה. ככה זה בשקט. יאללה בואי! ראיתי מה שאתה עושה. את מדברת איתם תוך כדי. אז להתחיל מההתחלה הכל? יניב, להתחיל מההתחלה הכל? כן. מה הקטע עם הביצה? טוב. חוץ מהקטע של הביצה, שרק תסתכלי עליה. תדליקי את האש, אני יודע מה. בסדר. יאללה, מוכנים? דברו איתה, דברו זה. כושי תשאל אותה מה עם החברה שלה מיכל. היא התגייסה כבר, היא תזינה בי, לא יודע. טוב, אפשר להתחיל? אתה מגלגל? כן. אקשן. בית מלון 5 כוכבים, אה? תגידי, יש סוכר? כן, כמה אתה רוצה? 2. תהיה בריא אתה עם ה... איזה ביצה אתה רוצה, טומי? עין. בסדר. אפשר לקבל קצת שירות פה? שירות תקבל אצל ההורים שלך. יואו, אני מה זה מאחרת לעבודה? תגמרו פה הכל, אני רצה. יניב! משהו? מצלמים! כל פעם נתלשת בחוץ. עוד פעם, יאללה, זה היה טוב. אחלה ביצה. מי דיבר על זה שלא דיברו איתי שהיא יוצאת עם זה? נו, תזיז את עצמך לפה. זה עצמך שאלה. טוב, אני מאחרת. אני חייבת לרוץ לעבודה, תסתדרו פה לבד. מה לך? זהו, ביי. נגמר? טוב. עוד פעם, יניב. מה הדלת מעולה? אני לא רוצה לחשוב שרואים אותם עכשיו, אני רוצה אותם עכשיו. בסדר, תראה אותם. בסדר? אני לא צריכה יותר לילה. מעשן פלפל. איפה אני אומר? או, תודה. תודה. יאללה, חבר'ה. יניב, אתה יכול... עוד פעם, שקט. למה אתה שחור? יאללה, נו. טוב, מוכנים? תן לי אקשן. יאללה. תן לי אקשן. אקשן, סע. וואלה, בית זונות של ערבים פה. מה זה? אתה לא נרגע לי עם הצלם, אתה לא נרגע. שקט, שקט, אקשן, קדימה. סע. מה אקשן, חכה. יאללה, תצלם. אני מצטלם, קדימה. שקט. בית זונות של ערבים. לא,
יאללה, די. זה מדברים על זה. זה לא הולך ככה, תהיה רציני. החסה איבדה את הצורה הטבעית שלה כבר. אפשר להתחיל? כושי, ירון. תנו לי אקשן ואני מתחיל. איפה אני? בני, דבר. יאללה, הקשננו. אקשן, קדימה. שקט, הילה, זהו. לא לזוז. מה? תיתן את האקשן. שקט. מה? נו. היה אקשן, היה אקשן. שקט, שקט. יאללה, קדימה, אקשן. דני, צריך לקנות עוד אינסולין. דני צריך לקנות, דבר איתו תוך כדי שיחה, דני צריך לקנות עוד... רגע, מה אמרנו? על החברה שלה, על החברה שלה. על הבאה מצאת אחלה בחורה מצאת, ואליי אחת כזאת. רגע. מה? דיברה שם? מלאך, אני רוצה מלאך. מלאך. בחורה מלאך? על הבאה מצאת בחורה מלאך, ואליי אחת כזאת. כן, אני יודע. אבל בחורה זה לא הכל בחיים. אני צריך לעשות משהו עם עצמי. תשמע, בקשר לאתמול. אני ממש מצטער. זה לא היה מכוון. בוא נעזוב את זה. חבר'ה, אנחנו לא נמצאים בזה. די! עוד פעם. מה קורה? זהו, תקשיב. וואלה, תאמין לי, תפסת בחורה מלאך. הלוואי עליי בחורה כזאת. בוא לפה, בוא אליי. בוא אליי. בוא תעמוד פה. לא יודע, תמצא תחת הגילו, עברת את זה משם לשם. תפסיקו לשלוח את המצלמה עם הכבל. וואלה, איזה סיבוב. איזה שם שהיה לבוקר. בואנה, את חודרת לך על השמש דרך הטירה. יאללה, נו. יש כאן משפט באמינות באמת. שטויות. סרט מצרי לא שמים באמינות. יאללה. שחקנים כמוך. תקרב לי תקרב לי. אנחנו נסווה את הפאק. תקרב לשולחן יותר. כושי, כנס לשולחן. תרגישו את הפאק השני המשחק. עוד. פאק השני בתסריט. הכל כתוב. כנס לשולחן, כושי, יש לך עוד להיכנס. שזל העין גם. יופי. שחף, זה הטבע. מוכנים, שזו. ירון, בלי לצחוק. יאללה, נו. שיחקת אותה, אחלה בחורה. סע. לא אחד על השני, שלום שלום. אקשן. תאמין לי, מצאת לך אחלה בחורה מצאת לך. ואליי בחורה כזאת. כן, אני יודע. אבל בחורה זה לא הכל בחיים. אני צריך לעשות משהו עם... איזה פאקינג קטנים ומעצבנים. אם אף אחד לא יעד. זה לטלפון. יום ראשון ואני... בסומלי. נו, עוד פעם, יאללה. נו. טוב. מה? תקשיב, טומי. תקשיב. נו, די. כן, נו, ירון. אי אפשר ככה, זה לא... ירון, אתה יודע מה יש לנו לעשות היום? כן, טוב, די. תקשיב, טומי, אני רוצה לבוא איתך לבסיס. די. מה זה התנועות האלה? אני משחק אותה ניבל, נו, מה, אתה ניבל ממני? כן. 4, 3, 2, 1. אקשן. אז מה? אתה נראה כבר אחלה חייל, חייל אמיתי. נו, סבבה, מה אתה רוצה? רובים אתה מביא, אה? תקשיב, יש לי ים חומר חדש. מלא, אתה תשמע, אתה תמיד תעשה. בוא תשמע, לא ראית אותי, שנים לא ראיתי אותי. חשבתי להכניס אפילו לתקליט. כן. הופה, עוגיות הביאה ילדה. בא לי. נכון, כן? למה אתה משאיר? יאללה, טומי, תתחיל לבחון. קיבלתי רשות. קיבלת את הרשות, אה? אני לא מקבל אף פעם את אתה בריא, הרשות. תירגע עם המתקנים. אני רגוע לגמרי. אבל אתם מכירים לי כל כך הרבה דברים. כל הילדות החזרתם לי עכשיו.
תן לי פה. גושי, אתה עכשיו מסתדר את זה. לא נכנס לי ככה, אני לא יודע מה קשור. אני שואל אותך מה קורה. ואתם מוכרים אבל מוגיות. יש פה מוסתם, איפה בני? איפה הוא בני? בני, כואב לי עליו. צריך לעשות משהו אחר, לעזוב קצת את המוזיקה. סתם יהרוס את עצמו ככה. זה לא זה. חייב לנסות קצת משהו אחר, לעזוב קצת את המוזיקה. נו, אז החלפתי בנושאים אחרים. אמרתי את זה. יאללה, עוד פעם קאט. יאללה, נו, אקשן, מה שאתה רוצה. כואב לי עליו. כואב לי אליו. יאללה. תן לי את האקשן, נו. יאללה, סע. כואב לי עליו. צריך לעזוב את המוזיקה, לנסות את הדברים אחרים. מה אמרת לי להגיד שם? תן לי את האקשן. אקשן. כואב לי עליו. הוא הורס את עצמו. הוא חייב לעזוב קצת את המוזיקה, לנסות דברים אחרים. קאט. משהו אחר. יאללה. גושי. אל תתרגש, טומי. המוזיקה זה הצבא שלו. אתם כבר ככה שנתיים. הוא לא. כואב לי הלב עליו. קאט. מה זה אתם כבר ככה? ככה שנתיים אתה לא. יאללה, קאט. אקשן. אל תתרגש, טומי. תנסה להבין אותו. אנחנו ככה כבר שנתיים. תעשי איזה תנועה, משהו, זה כאילו... אל תדברי כמו שדרנים. לא. אוקיי. אתה צודק. קאט. יאללה, עוד פעם. נו, די. אקשן. אני לא מבין אותו. מה הוא דפוק? לא מבין שאני לא יכול. אולפן הקלטות זה עניין של שעות. אפילו ימים. מי ישחרר אותי לדבר כזה? יאללה, עוד פעם. יאללה. אני לא מבין אותו. מה הוא דפוק? הוא לא מבין שזה לא משחק. נו, עוד פעם, מהר, מהר. הוא לא מבין אותי. תמזגו לי כל הזמן. כואב לי עליו. הוא הורס את עצמו. נו, מה זה? תגיד לו, שדי. אבא שלך שואל אם ניסע לבית ספר שדה. כן, אני אתקשר גם שאני אגיע לשם. טוב, אמא, אני חייבת לרוץ. בסדר, ביי. עוד פעם. שלום, הגעתם לביתם של בר ודניאל. אתם מוזמנים להשאיר הודעה אחרי הפיפס. רונית? קוראים לוורדה? הגעתם לביתם של דניאל ובר ואנחנו לא נמצאים. אתם מוזמנים להשאיר הודעה אחרי הפיפס. עכשיו, אסור לך לחייך, תגיד אחרי. צוף. הלו, שלום, דניאל נמצאת? מדברת? מדבר עליה, המפיק שדיבר על זה בזמנו עם בר. כן. את יודעת אולי איפה הוא? אני חושב שהכל פה זז על כפתורים. רובוטים. הלו? הלו? הלו. כן. סע.
מטייל ברחובות בשעה כזאת? הכריחו אותנו להישאר במוצב, וכבר חשבתי לא לבוא, אבל מי יודע פותח לי את הדלת בשעה כזאת. טוב, יאללה, בוא כנס. מה קורה פה? אתם מוכנים לחזור בבקשה? אותנו בבסיס, וכבר חשבתי לא לבוא, אבל... תקעו אותנו במוצב לעוד איזה מסדר, תקעו אותנו במוצב לעוד איזה מסדר. למה את צוחקת לי כל הזמן? טומי! אהלן. היי, זה הפתעה. מה אתה מטייל ברחובות בשעה כזאת? תקעו אותנו במוצב... יאל, בכל אתה מטייל ברחובות בשעה כזאת. תקעו אותנו במוצב לעוד איזה מסדר. תקעו אותנו במוצב לעוד איזה מסדר, וזהו, זה לא טוב, נו. תקעו אותנו במוצב לעוד איזה מסדר, וכבר חשבתי לא לבוא, אבל מי יודע פותח לי את הדלת בשעה כזאת. יאללה, רולינג VTR. יאללה, בסצנה הזאת לא חושבים על הקור, בסדר? תחזיק אותו, יאללה, קדימה. יאללה, בוא נלך הביתה לישון. נשמע טוב. כן, תנור וזה, עניינים. אני לא יודעת מאיפה. 7, 6. לא, בלי... עם נגיעות שנים. איפה? הלוואי והייתי יכול ללכת איתו לבסיס קצת. קאט. איך אפשר ככה? די. מה אמרנו? מה דיברנו? אבל אתה לא מבין, אתה יודע למה אנחנו צוחקים? היא שמה לי את היד וזה רועד ככה כמו איזה כיף לב בטלוויזיה. שחף, תן לה כפפות, לא רואים לה את הידיים. לא, והיא מתיישבת. מה אנחנו עושים? אז ניתן אותה שלא מתיישבת? שיש לנו כבר את הישיבה שלנו קודם? שים את הידיים. תני מקום לשים אותה. יאללה. קדימה, יאללה. להיות קור ברגליים ובידיים. אמיר, עוד עושה שמה. לא, אני לא יכולה. נייס ביבר. טומי אוהב אותך גם אם לא שירת בצבא, ואני חולה עליך. אז לא תהיה רמטכ"ל, אבל תהיה מוזיקאי גדול. כל הכבוד. מה זה הרעש הזה? עדר של תאו. בלי ההפרעות האלה זה היה יותר טוב. אני רק רוצה להגיד לך מצלמה קר פה, תראי מה את עושה לנו. תביא את הרציץ. אותי, אתה לא מבין שזה לא משנה? גם אם טומי לא... גם... חוזר, מה קורה? זה קלאוזאפ לילך, לא היית בשיעור של הקלאוזאפים? פורה מוח? ותסתכלי כשלוקח את הגיזק מאחורה. אבל תיקח את הקיפל. תסתכלי! לא צריך לקחת אותו. אישה. קר? מה את עושה בזה כזאת? נו יאללה. לא, מעל הגובה של הדלת. כן. תדחוף רק את הראש פנימה. זה היד. בסדר? כן. פרופיל. אוי, הפרופיל שלי מאוד מוצלח. מה את עושה? ככה? נו. איפה אתה? יניב, רצינות, אליה. כן. לא, יותר מדי. כן. ראש יותר נמוך. כן. פרופיל. כן. לא, צד שני. כן. עוד. כן. זהו. מה, אתה נורמלי? לא, אתם רציניים או שאתם מסתלבטים? יאללה, נו חבר'ה, קדימה. ככה? עוד פעם, פרופיל. נו, חלאס מסתלבט. יאללה. ככה? פרופיל. נו. קטן גבוה. כן. פרופיל. כן. כנס פנימה. לא פנימה, פנימה אליי, לפריים. פנימה של הפריים. יניב, בשנות. הנה, אתם נורמלים. נו. אנחנו לוקחים גאוזן בעדינות, תנועות עדינות, יניב. אתה צריך להסתכל לפה, נו. לפה? כן.
מה את עושה פה בשעה כזאת בחוץ? בסדר? דבר מעניינים גדול. תפתח את הדלת אבל. זה רק? מה את עושה פה בשעה כזאת? לבד! תגיד לי, איך אני מסתכל לשם, אבי אמורה להסתכל עליי? אתה פושט. בטוח? סמוך עליי. חבר'ה, זה קשור למוניטין שלי פה מדובר עליו. יפה, אתה תצחק את שהחיים שלך, אם היית פה עכשיו, היית בוכה. מה קרה? די. רק? מה את עושה פה בשעה כזאת בחוץ? לא כבר! דקה, נעשה את זה עוד פעם, תהי רצינית. תקלי, תחייכי, תהיה עצובה, את זוכרת את אני לא יכולה להיות עצובה הזאת. מה זה קשור? תסתכלי על הפרופיל שלי ותבכי, נו יאללה. בסדר, בסדר, יהיה בסדר. מה את עושה פה בשעה כזאת בחוץ? מחפשת את מוצב חרצית, אתה יודע אולי איפה זה? כן, אני צריך קצת לפני זה, בואי נראה לך. כנס, מהר. מוצב חרצית? בשעה כזאת? מה, קפא לי המוח כבר, מה אתם רוצים? אני שכחתי איך קוראים לי. לא זוכר מה יעל עושה בכלל בסרט. מי אני? מה אני? בדלת. יד שמאל אני שם. בדלת. דלת. מה את עושה פה כזה? מה את עושה פה בשעה כזאת לבד? מה את עושה פה בלילה בשעה? מה את עושה פה בשעה כזאת בלילה לבד? אתה נשמע כמו עונש פוטנציאלי. איזה גרון! מה את עושה פה בשעה כזאת שזה בלילה לבד? אני לא יכול, נו! הבנתי. חבר'ה! לא תרצינות, נו! אלון, ככה, כן. וואי, כמה זה לא רציתי. 2, 1, אקשן! אתה לא נורמלי. אתה דפוק לגמרי. מה אתה מופיע לי כאן בעצם המוצב? אתה חושב שזה משחק? אני לא מבין אותך, מה אתה חושב שזה משחק? דניאל, יודעת שאתה כאן? ההורים שלך יודעים שאתה כאן? תומר, תעשה את התחת שלך פה. החבר שלך נשאר פה הלילה, ברור? הוא מפקד. תארגן לו סטקה, שתטיס אותו לישון, ברור? הוא מפקד. לא לכם את השאלה. אתה מסתיר אותי כושי. זהו, הוא אמור לשאול לך את השאלה. אין לי פה מקום לשאול שאלה, אתה אומר לי כל דבר, אני אומר... אקשן! שקט! אתה לא נורמלי. אתה דפוק לגמרי. שלוש, שתיים, אחד. שקט! אתה לא... אני לא מבין אותך. אני פשוט לא מבין אותך. אני לא מבין. מה אתה חושב שצבא זה משחק? אני לא מבין אותך. דניאל, יודעת שאתה כאן? ההורים שלך יודעים שאתה כאן? לא מבין. נו כבר! כושי, דבר, אחרי זה לי בעיה בעריכה. דבר. לא מבין אותך, לא מבין אותך. אי אפשר, אני לא... אי אפשר, לכן זה נמשך כל הזמן. אתה תפקידה? כן? בני, למה אתה תפקידה? מה זה? עושה כיתה שלך חדשה, ראית? בטח בת זונה. מה אתה עושה? נו, שחר. הלו! ציצי כמו לא יודע מה יש שם. שני בלונים, מה זה בלונים? בלונים. יאללה, חבל אותו. קדימה עוד פעם. כושי תיכנס ימינה? קדימה, פעם אחרונה, כושי דבר. ירון, כושי ימינה. שקט. כושי ימינה. לא יותר מדי.
יאללה. טיפה ימינה. ירון! זהו, לא לזוז. קדימה. אני לא מבין אותך, אני פשוט לא מבין אותך. מה אתה מופיע לי כאן באמצע המוצב? אני לא מבין, דניאל יודעת את זה? ההורים שלך יודעים את זה? אני פשוט לא מבין, תסביר לי. כושי ימינה. צבא זה לא משחק. צבא זה לא משחק, צבא. עוד פעם, מהתחלת הכל שקט. ירון לא לזוז. שלושה אותך? כן, בטח, שקט. כושי טיפה ימינה. בוא תלי כאן את הרגליים. מה אתה יופי, ככה, תעמוד ככה. אני אעשה לכם את השעה. את הדקה. את השנייה. קדימה. תן לי את הטקסט. שקט. תן לי. בוא'נה, מה קורה כאן? טוב, אני כבר אאלתר משהו. בר. אקשן! חברים! שקט, שי! שנייה. יש לנו פה אומן אורח, אומן דגול שהגיע מרחוק קצת בהפתעה, לא נורא, קבלו אותו. נגן. תחג אותה. שבהם יש צורך לספר לא שומעים אותך, לא! חמור, אתה 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, זמנך חופשי. חבר'ה, שנייה רגע, שי! חמור. שנייה, כושי. למה אתם נודניקים? מה אתה אומר שי? מאיפה אני יודע שקוראים לי שי עכשיו? נו, ליאור, באמת, די נושאים האלה, זה בדיחות של חמור. כושי, רד למטה. תמיד נעלמים בין הפחדים. די, אי אפשר ככה, די. מה יש לכם אתם? לא! אני לא שומע את עצמי, אני שומע את כושי באוזן, ותשמע את זה ואחרי זה תדבר. נעלמים בין הפחדים. חלק, זה לא סבבה, זה לא הולך ככה. אי אפשר. אתה אומר לגרדה? מה אתה לוקח פה אנשים מפצינים? אני יושב בשקט כמו חמור. חמור, זה צריך 10, 9, אני כבר שם 2 שבתות פה, חברה שלי מחכה לי. צריך את המגן בשביל לצאת שבת? לא הולך, אני מדבר כבר מקשיב. לא מקשיב לי בכלל. לצאת שבת, כבר 3 שבתות אני פה. איך לצאת פעם אחת שבת? חבר'ה, שנייה, סמי, שנייה. חבר'ה, אני רוצה להציג לכם פה את בר, חבר שלי קרוב, הגענו ביחד. לפני שהתגייסתי, הוא ינים לנו פה את הערב בניגונים. שחק אותה. ברור. כמה זמן תגיע? בחיים שבהם יש צורך לספר. תמיד נעלמים. שקט. השתיקה אסור לי לוותר. אל תוותר. די! אני הורג אותו! קץ למוח אני מכניס לו! 10. אללה, לא יודע מה זה בית. חבר'ה, סמי, שנייה, סמי. חבר'ה, אני רוצה להציג בפניכם את ירון. לא, מה, אמרתי ירון. מה אתה קורא לו סמי? זה רק מצחיק אותי. וואלה, אל תקרא סמי. יאללה. חבר'ה, סמי. קצת תרבות, ספורט קצת תרבות, סמי. זה לא ילך, אני הולך מפה. חתיכה לעבוד אותי. די. כושי, די. תן קצת מזרחית בשביל סמי. חמור.
חבר'ה, שקט. נו כבר! אללה, פוטום דקטון. שקט! יאללה! יאללה חבר'ה! אקשן! שקט חבר'ה. שב בשמע. הוא אמר לי, אתה מפריע. אתה למה אתה מפריע? תעשו לשמירה. מה זה? זה! זה נוגע בי. אחרי זה יחליפו, עוד 4 שעות יחליפו. קאט, עוד פעם. איך אתה רוצה שאני אכנס פה שהוא יפה עם הדבר הזה? מה אתה אמר לי למה? בין המפקד. נמאס לי, תוכלים אותי בשמירות, מה אני הזונה של החבר'ה? שמירות, תשמור אתה. תקשיב להשם, ואחשיב להזריע. כן. איפה נו, ראית בעצמך את התגובה של המפקד? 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 אל תצחיק אותי אחר. לא נשרוף פה לילה, גושי. החלב מתקרב. איפה נו, ראית בעצמך את התגובה של המפקד? איפה נו, ראית בעצמך את התגובה של המפקד? זה בן זונת. טוב, עכשיו 10, 9, 8, 7, עמית, נו, באמת. 4, 3, 2, 1. חבר'ה, מה זה הבית זונות הזה? יאללה, תפסיקו את הבלגן הזה. נו, תפסיקו כבר את הבלגן הזה, מספיק עם זה. די, נמאס, יאללה, תחסלו את העסק, תסגרו את הבסטה, יאללה. עוד פעם, תסתכלו עכשיו, דני, היית רואים את כל הרקע. רואים את כל הרקע. תסתכל על דני, כושי. תן אקשן. תרים את הראש. אקשן, זה רץ. מי זה? זה מצחיק, די, נו. זה לא מצחיק, יאללה, כושי. צודק, זה לא מצחיק. 2, 3, אקשן. מי זה? זה חבר שלי, בר. ניגנתם? עושה את העבודה שלו. קודם ישבתי ככה, אבל יניב אמר לי להרים את הראש, אז עשיתי ככה. עושה את העבודה. ליאור, תתרעוני הקלות. בא! חובש, אינסולין, מהר! ברי! חובש, אינסולין, מהר! בא! אל תלחץ לב! התחלקתי לו על הביצים. לא, עשה את השיטה להעיר אותה. בר! חובש, אינסולין, מהר! ברי! יש לי מוכתה. נתקע לי! מה אני אעשה, נו? די, למה אתה לוקח את זה ככה? אתה מנער אותו, בטח מת חובש! אני צריך שזה ייראה אותנטי. אני לא יכול לא לקחוש על הבטן, על כל מי זה רושם לכבלים? מה אתה מאשים אותי? אז מי זה יכול להיות? שקט בר, יאללה. כבר יושב עליו. חובש קוקה קולה. בר! ברי! בר! חובש, אינסולין! בר! חובש, אינסולין! מה אתה רוצה שאני אצעק? מה אתה רוצה? תן לי מילים, מה? תמות לי, 5 בולים יש לך. חושי,
עזוב אותך מאל תמות לי. מה די, תראה, 18? כולם אחריי! עוד הפעם, קצוב פנימה מהר. קצה לי טובה. תרחם עלינו. יאללה, חזרה לחברות שלנו. אני רוצה לקרוא את זה מוקיון. ירון, איפה אתה? תגיד, איפה יוגב? זהו, איך תערוך את זה אחר כך? נו, קדימה. ברי! חובש! אינסולין! מהר! ברי! חובש! אינסולין! עכשיו קוצ'י תרים אותו, שירו את הטלטלים שלו וזה תוריד איפה ירון? המצלמה. הוא לא פה. הוא לא פה? ירון! עכשיו תרים אותו. ירון, סקם שם. תגיע לכאן, ירון. אתה לא יכול להשאיר, אתה מת. עכשיו תרים אותו טלטלים. נשים, הבאת שכי קצת טלטלים. אין לך. יאללה, תרים אותי. קוצ'י רצינות. אקשן! לא מבין למי הוא מסתכל. נו, קדימה. שקט, ירון, תמות. שקט. אנחנו לא נקים. שקט. אקשן! ברי! קושי, אתה רואה, אתה אחרי זה בוחר את הספר. יאללה, נגמר. אוי, אני זז עכשיו. נו. ברי! בול. היי! היי! אש! לא ככה, חבר'ה. לא יפחד. קאט, עוד הפעם. דגו לי מה שגריה.